ראש הממשלה נתניהו נועד אמש עם היזם והמיליארדר אילון מאסק ושוחח עמו על ההזדמנויות והסכנות שתמונות בבינה המלאכותית. הדס נתנאל שלנו, את עם הפרטים. לילה טוב, שני, נכון. אז ממש כמו שאמרת, ראש הממשלה נועד אתמול יחד עם המיליארדר אילון מאסק, והשניים שוחחו על החידושים והפיתוחים הטכנולוגיים. ראש הממשלה שאל את מאסק שאלה מרתקת, שהיא בעצם מחוללת סערה בכל העולם. למה הוא הוריד את המחיר של הטסלה? סתם. אז הוא שאל אותו שאלה מרתקת, הוא שאל אותו, מה הוא מציע לעשות כדי לרומם את היתרונות של הבינה המלאכותית על פני החסרונות, ותשובתו של מאסק בעצם חידדה את הסערה שמתחוללת בעולם בעניין הזה. הוא אמר שמי שלא מכיר את החסרונות, מי שלא מכיר את הבינה המלאכותית, לא מבין עד כמה היא מסוכנת לאנושות. ובאותה הנשימה הוא גם אמר שלבינה המלאכותית יש לא מעט יתרונות. ובדיוק בעניין הזה אנחנו צריכים לשים את הדגש ולהבין שהבינה המלאכותית, נכון, שיש לה לא מעט יתרונות גם בתחום הרפואה, אך באותה הנשימה צריך להבין שהיא עלולה להיות הרסנית. בדיוק, עלולה להיות הרסנית מהסיבה הפשוטה שהיא הרבה יותר חכמה מהאנושות. אנשים אומרים, האם הבינה המלאכותית תחריב את האנושות, או האם הבינה המלאכותית תציל את האנושות? וזאת השאלה החשובה ביותר שמעסיקה את כולם. אך בהמשך לזה אני אשמח לדבר על כמה חידושים טכנולוגיים שאפשר לפתוח איתם וכן אפשר להתגאות בהם. אז החידוש הטכנולוגי הראשון הוא בעצם טבעת חכמה של סמסונג, ממש כמו שאנחנו רואים על המסך, ושמענו לא מעט שמועות על הטבעת הזאת, אך ממש לאחרונה היא קיבלה את החותמת כאשר התבשרנו שלטבעת הזאת קוראים טבעת גלקסי. יש לה פיצ'רים ותכונות של שעון מתקדם, ואם עד עכשיו אנשים לא התרגלו שאפשר לשלם עם כרטיס, אפשר לשלם עם השעון החכם שלהם או עם הטלפון. אל תגידי לי שאפשר לשלם איתה. אפשר לשלם עם טבעת, כן, צריך להתחיל להתרגל לזה. מה, ממש עונדים אותה על האצבע? עונדים אותה, ואני חושבת לומר שזה די נחמד, כי מלבד העובדה שזה קטן וקומפקטי, את עונדת את זה וזה כאן, פחות, הסיכויים שלך לאבד אותו הם יותר נמוכים, ולכן אני חושבת שהטכנולוגיה הזאת היא בהחלט משוכללת ומיוחדת. אני בהחלט מחכה, אני מחכה לדעת כמה היא תהיה, בוא נגיד ככה, מעוצבת. מה לא עושים כדי להוציא מאיתנו כסף? עכשיו זה טבעת, מעלה, לא יאמן. עכשיו בוא נדבר על רכב ההליכה של יונדאי. נכון, רכב ההליכה של יונדאי, הראשון מסוגו, שהוא גם מסוגל ללכת וגם מסוגל לנסוע. עכשיו כבר לפני כמה שנים דיברנו על הרכב הזה, הוא עדיין נמצא בפיתוחים, אך ממש לאחרונה הוא הוצג בכנס טכנולוגיה בדרום קוריאה, והמשיך לעורר תדמה בפני כולם. מדובר ברכב מיוחד מאוד, עם טכנולוגיות ופיצ'רים, ממש כמו שאפשר לראות ברכבים חשמליים, אך יש לו יתרונות, מלבד העובדה שהוא מסוגל גם לנסוע וגם ממלכת, אלא גם ללכת, יכול לעלות מדרגות. מה מצחיק אותי רכב שיכול ללכת, לעלות מדרגות? הוא יכול לעלות מדרגות בגובה של עד 5 מטרים, הוא יכול להציל אנשים, יש לו כל כך הרבה יתרונות, אך כמו שאמרתי שאני, ייקח זמן עד שהוא יגיע אלינו, בינתיים אנחנו יכולים ליהנות מהסרטון הזה, וכמו שאת אומרת, לחייך, וזה באמת נראה לנו לא אמיתי, אבל כן, זה לא רחוק מהמציאות שלנו. מדהים, הדס. תודה רבה. תודה רבה לך. לילה טוב.